גבריאלה משדרת בתדר אהבה. אתם מאזינים לגבריאלה משדרת בתדר אהבה. היי רן, היי גבריאלה, היי. מה שלומך? אני בסדר, סבבה, איך את? מעולה, אני כל כך מתרגשת לארח אותך תודה, אצלי אני בחדר. מתרגש וכיף להיות כאן. מעולה, אנחנו שרנו שירים עד עכשיו והיה לנו ממש כיף. נכון. אני חייב לציין שאת זמרת יוצאת מן הכלל, וואו, מוכשרת תודה רבה. פחד. וואו, תודה רבה. מבצרת, מעולה, כל הכבוד. תודה רבה, גם אתה תודה. מוזיקאי מדהים. תודה. החלום שלי ככה לעשות איתך מוזיקה תמיד, תודה. ואני זכות כן, שלי אנחנו- שעכשיו יש לנו הזדמנות סוף סוף. רק התחלנו, אנחנו רק בתחילת הדרך. נכון, נכון, אנחנו נעבוד עוד הרבה ביחד, איזה כיף. אני ממש חלום שהתגשם, ורציתי תבואי ככה, אליי לאולפן ההקלטות, אנחנו נעשה שירים, נפיק, נעשה דברים טובים. איזה כיף, אני כל כך שמחה, תודה, תודה שאתה מאמין בי כל כך. וככה רציתי, אתה אח של גרי אקשטיין, והיום כן. יש לו יום הולדת. אתמול. אתמול היה אתמול לו יום היה, הולדת. כן, היה אמור להיות אתמול בן 76. וואו, וואו. וכמוך הוא עשה הרבה מאוד מוזיקה בחיים שלו. כמוני, הלוואי שאני אגיע לרבע ממה שהוא עשה, זה כבר יספק אותי. כן, הוא עשה הרבה מאוד בחיים שלו, אבל הוא השאיר אחריו ככה מורשת מאוד גדולה של שירים לגמרי. מדהימים. אנחנו ביצענו את רוח סתיו. כן. אתה יכול לספר קצת על השיר? איך הוא נכתב? על מה הוא נכתב? כן, האמת היא שרוח סתיו זה שיר שהוא ישב בבית של ההורים של אשתו, על הפסנתר, וככה ניגן את הפרזה של הפתיחה, ומשם התגלגל השיר, ואחר כך הקליט את זה סקיצה, יש לי סקיצה מאוד מאוד נדירה, אני אשלח לך, נעלה את זה, וואו, זה כיף. סקיצה מאוד נדירה שהוא יושב באולפני קוליפון ביפו, וואו. עם הפסנתר, ושר באנגלית, זאת לא היו מילים. שר בג'יבריש כזה באנגלית? באנגלית, וואו. ג'יבריש באנגלית, זה גם לא ממש אנגלית, זה כזה ג'יבריש כזה. אני מכירה את זה. את לא מכירה את זה. לא, זה אני מדהים. מכירה את הסגנון כתיבה הזה, שיש לך לחץ בראש, ואז אתה שר ג'יבריש בשביל בדיוק. להשלים מילים. והוא שר שם את רוח סתיו, בג'יבריש הזה באנגלית, ואחר כך הוא כתב לזה מילים וזה, ויצא השיר הזה, רוח סתיו. זה לא היה השיר הראשון שהוא הוציא לרדיו, לפני כן היו עוד שירים שהצליחו מאוד. יצא שיר שהפך להיות אולי השיר שאולי הכי מזוהה איתו, כי זה שיר כזה יותר ישראלי. רוח סתיו אל החלון הביאה חזיונות של ימים קרים ושל שלכת, ובבית שוב אהבת וכלל סגוריות, איך ישבה דוחק חומו של קיץ, וכעלה נידף ברוח, כחזות המחשבות, אל שמש בחופשה ועל ירח שקבע בחורף, ואילן קטן שכוח משתופף בצל אביב, ורוח יגעה נושאת מסע לעייפה עד אביב. רוח סתיו אל הדרכים הביאה הבטחות של ימים טובים עומדים בפתח, ויונה תמימה נושאת ענף למזל טוב, ושלמים שלמים פני השמיים, ועוברת לחולפת עוד שנה ועוד תקופה,
והעולם כמנהגו נוהג ומשתנה בתוך שבוע. ואני עומד תמה, מתקשה קצת להבין, אבל אף פעם לא אדע עוד לפני סיבה להאמין. ועוברת החולפת עוד עונה ועוד תקופה, והעולם כמנהגו נוהג ומשתנה בתוך שבוע. ואני עומד תמה, מתקשה קצת להבין, אבל אף פעם לא אדע עוד לפני סיבה להאמין. רוח סתיו הביאה מחשבות וזה לא די לה, רוח סתיו עשתה שירות יפה, רוח סתיו עשתה שירות יפה, רוח סתיו עשתה שירות יפה. כל הכבוד. תודה גרי על השיר המדהים הזה. תודה רבה גרי, מזל טוב. גבריאלה משדרת בתדר אהבה. אתם מאזינים לגבריאלה משדרת בתדר אהבה. נכון, זה שיר מאוד שהוא נכס צאן ברזל, ממש קלאסיקה ישראלית, כמו הרבה שירים של גרי אקשטיין שנכנסו לרפרטואר הישראלי, כמו בוגי איתי הלילה קפטן ג'ק, בית שאן, כן, היום זה היום, היו לו הרבה להיטים, היום זה היום, היו לו הרבה להיטים גדולים, ומעבר להיותו זמר שבאמת שחרר כמה להיטים, הוא גם היה מפיק מוזיקלי מאוד מצליח, וגיטריסט. למי הוא הפיק? הוא ניגן עם שלמה ארצי, עם זוהר ארגוב, יהודית רביץ, שלום חנוך, עם מי לא בעצם, כמעט כל זמר שהיה בשנות ה-70 וה-80 שנחשב. כן, לגמרי, ניגן עם כולם, עופרה חזה, עם כולם, כל דבר שזז כאן הוא היה מעורב. היה הגיטריסט. ועד היום הרבה מחשבים אותו כגיטריסט הטוב ביותר שהיה כאן אי פעם. הוא נכנס הוא חזר מחול בשנת 73, הוא הביא לכאן סגנון נגינה וסאונד שלא ידעו עד אז שיש כזה כסח, מה שנקרא, דיסטורשנים וכאלה. מאיפה הוא הביא את זה? מלהקות הקצב. הוא הושפע מאוד בהתחלה דווקא מהצלליות, שמע את הצלליות והאנק מרווין, ורצה להיות, כמו כל הגיטריסטים שלה, אז רצה להיות כמו האנק מרווין, והם התחילו לנגן בלהקות הקצב את הדברים שהיה אז, ביטלס וצלליות ורולינג סטונס והנדריקס וכל זה, והם רצו להיות כמוהם. ואחר כך הוא נסע לחול, היה כמה שנים באירופה, ושם באמת ניגן וניגן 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 והופיע בלי הפסקה, ושם הוא קיבל את המיומנות שלו. פעם שאלתי אותו, אני זוכר, תגיד לי, איך הפכת להיות גרי אקשטיין? אז הוא אומר, כשאתה תנגן כל ערב 7 שעות בלי הפסקה, ואתה תופיע עם רפרטואר שהוא יחסית די קטן, לא יכול למלא 7 שעות של הופעה. אתה צריך כל שיר של 3 דקות להפוך אותו לרבע שעה, חצי שעה, אלתורים וסולואים, ופתאום נקראים מיתר באמצע ההופעה, ואתה ממשיך לנגן, והבסיסט מחליף לך מיתר תוך כדי שאתה מנגן, וכל מיני
אז גם אתה תהפוך להיות גרי אקשטיין. אז מהדבר הזה של כל כך הרבה שנים באירופה, הוא רכש מיומנות מטורפת, זה כמובן בא עם כישרון מטורף. איפה באירופה? גרמניה, הולנד בעיקר. רכש כישרון מטורף, חזר לארץ מיומנויות, כן. לגמרי, בן אדם כאילו שר על הגיטרה והכיר את הגיטרה בשמיעה. הוא היה אוהב נגן סולוים, לאלתר, כל הסולוים שלו מאולתרים ולשיר יחד איתם. דברים מטורפים לגמרי. וואו. היה לו משהו שהוא בלתי מוסבר. אבל סיפרת לי קודם בתחקיר על זה שהוא ככה אהב סולואים מלודיים, אם כבר אנחנו מדברים על סולואים. נכון. שהוא פחות התחבר לג'אז המשוגע ולכל אתה התחבר לג'אז משוגע וכאלה, והיה לו טכניקה טובה ביותר, אבל הוא בעיקר, הוא סיפר לי כשהוא היה בגרמניה, אז הגיטריסט השני בלהקה, הרבי, היום הוא רב יהודה שהרבני, אמר לו, תנגן, תספר סיפור שאתה מנגן. ולקח לו קצת זמן, הוא אמר להבין את זה, וגם אצלי אחר כך שהייתי בא אליו לשיעורי גיטרה, או הייתי בא עם גיטרה להשמיע לו, בוא תראה, כל מיני פרזות מטורפות, במירות מטורפות, הוא היה אומר לי את המשפט שהולך איתי, תפסיק לזיין את השכל ותתחיל לנגן. תספר סיפור, תשיר שיר על הגיטרה, תנגן יפה, תעביר מסר, תביא את זה מהנשמה, ואל תתחיל להראות כל מיני דאווינים שאתה איזשהו נהג מרוצים מטורפים. כן, הוא היה... הוא היה מלחין. עכשיו שהייתי שואל אותו, תגיד לי בהופעות וזה, היית מנגן כל פעם את אותו סול מחדש וזה? לא, מה שהיה יוצא היה יוצא, וגם בהקלטות, מה שהיה יוצא באותו רגע. יש דברים מטורפים, יש לי הקלטות בהופעות שלו, שזה פשוט מדהים, הבן אדם כאילו מנגן, אין דברים כאלה, באמת שאין דברים כאלה. מה שאנחנו מכירים מהתקליטים שיצאו ומהשירים, זה באמת אחוז קטן לעומת היכולת האמיתית שלו שהיו לו בהופעות, ויש לי הקלטות מהופעות. איזה יופי, טוב שהכל מתועד. כן. ותודה למוטי דיכנר שתיעד את זה. יפה. כן. מי, הוא מפיק? מוטי דיכנר הוא בסיסט, אחד הבסיסטים הגדולים בישראל, היה בסיסט של להקת גזוז. יפה. והוא היה בסיסט של גרי בלהקת סתיו, והיה להם איזושהי הופעה ברמת הגולן, ומוטי דיכנר הביא טייפ קסטות, שם על הבמה, לחץ רקורד, וזהו, וזה מתועד אצלנו עד היום. וואו. משנת 80, 79, 80, משהו כזה, הופעה בבסיס ברמת הגולן. מעניין לראות את זה. זה רק שמע, אני אשמיע לך בהזדמנות, זה גם דבר, אני חושב שהוא די נדיר, אפשר להיכנס לבנדקאמפ, יש אתר כזה של מוזיקה שנקרא בנדקאמפ, אז נכנסים לזה של גרי, ושם זה מופיע, איזה יופי. ואפשר לשמוע שם קטעים שאף אחד לא מכיר, זה דברים מטורפים לגמרי, קטעי נגינה ושירה, ובאמת מדהים. איזה יופי, אז בנימה זאת אני מציגה את השיר רוח סתיו שביצענו ביחד. היה ממש כיף לשיר איתך אותו. תודה, אני חייב להחמיא לך, תשמעי, אני שרתי כאן עם אוזניות ואת לא שומעת כלום, והצער הקולות כן, עד שככה נשתדרג עם האולפן. מדהים לגמרי, אין דברים כאלה, חבל על הזמן, סבתן עלייך, שאפו ענק. תודה רבה, כן, תודה רבה רבה. ויופי, נשמע את השיר רוח סתיו. בוא ככה נדבר על השיר שלך, הלוואי, זה השיר הבא שאנחנו שרים. הלוואי זה שיר שכתבתי בגדול, את יודעת, אנשים עושים טעויות בחיים ונכנסים למערכות יחסים ויוצאים ממערכות יחסים וכל מיני כאלה וזה, וכתבתי אותו בגדול דווקא בהשפעה של חבר שלי ללהקת הרפפו, והוא מרגיש שהוא עשה טעות שהוא נכנס למערכת יחסים עם אשתו. שהוא התחיל לצאת איתה. כן, התחיל, התחתן איתה וכל זה, וככה בהשפעה של השיחות שלנו, שגם אני הייתי נשוי בנישואים לא טובים, והחלטתי לכתוב את השיר הזה על שנינו, על מערכת היחסים שאחרי
עוד אמשיך ללכת, לעולם לא אעצר, יותר אני לא אתפשר, אני לעולם לא אוותר, אני אלחם קדימה, אני אמשיך ללכת קדימה, ובסוף יהיה טוב. והיום טוב ברוך השם, טוב לי בחיים. יש לי אישה מדהימה שאהבת, באמת חיכיתי, אלוהים... טוב, נערוך את זה אחר כך. כן. יש לי אישה מדהימה, אחרי שנים לא פשוטות שעברתי בנישואים שלי, והתפללתי, הקדוש ברוך הוא שמע את תפילותיי ושלח לי את האדם הכי נכון שרק יכול להיות. איזה מדהים, זה נותן הרבה תקווה. כן, תשמעי, שיש אהבה טובה, יש שיר כזה, מה צריך סך הכל בן אדם? הוא צריך סך הכל אהבה. יש לך אהבה טובה, הכל טוב. נכון, נכון. אני בדיוק דיברתי על זה עם מטפלת זוגית ברעיון בשבוע שעבר, היא אמרה בדיוק את אותם מילים שלפי מחקרים רואים שברגע שבאדם טוב לו בבית, במערכת יחסים שלו, טוב לו בכל מישור אחר, והוא משגשג, וזה הכי חשוב שיש. זה נכון. וגם השיר הזה, אני חושבת שהוא מאוד מתאים לרוח התקופה, הוא מאוד מעודד ככה שמחר יהיה יום יותר טוב. האמת היא שיש לי רעיון בראש, ואני מתחבט איתו, כי אנחנו בלהקת אפרופו עכשיו מקליטים את האלבום שלנו, ובין היתר יש השיר הזה הלוואי, וזה אומר, עוד אוסיף ללכת לעולם לא אוותר, אני אמשיך קדימה זה, וחשבתי אולי לשנות את זה, עוד נוסיף ללכת, לשנות את זה לרבים, לעולם לא נעצר, לא נתפשר, להפוך את זה לרבים. שיר לאומי. בדיוק, ולהפוך את זה לשיר לאומי, כפי שאת אומרת. נכון. אנחנו מתחבטים עם הרעיון הזה, בוא נקליט שתי לא סתם אני הצעתי. נכון. אנחנו מתחבטים עם הרעיון הזה, כי בצד אחד יש את האמת הנכונה, שיש את השיר הזה, אם נהפוך את זה למשהו ברבים, נצטרך פה ושם לשנות קצת מהמילים, לא משהו משמעותי, אבל רק משהו של... יביא את זה מיחיד לרבים ויביא את האמת של זה נשמע רעיון ממש ממש טוב. יכול להיות שנעשה את זה, נראה. יפה מאוד. עוד אמשיך ללכת, לעולם לא אעצר. אני היום יודע, שוב לא אוותר. אני מביט קדימה, לא מסתכל אחור. עוד יפציע השחר, והחושך לא יחזור. צעד ועוד צעד בשביל הלא מוכר, פנים יפים בדרך הישר, נותן חיוך פרוע לכל מי שפוגש. אני מרגיש כפרח, אדם שמתחדש. עוד אוסיף ללכת, לעולם לא אעצר. אני היום יודע, שוב לא אוותר. אני לא אוותר, לא!
לשיר הזה קראו הלוואי, מילים ולחן של. כל הכבוד, תודה. אלו. גבריאלה משדרת בתדר אהבה. אתם מאזינים לגבריאלה משדרת בתדר אהבה. התחלנו כאילו לדבר על מערכות יחסים וכל זה, ואתה רוצה קצת לספר ככה מה ההשקפה שלך בנושא הזה? ההשקפה שלי של מערכות יחסים, תדעת, מערכות יחסים זה בינו לבינה, זה בינו לבין החברים, זה בינו לבין העולם, בינו לבין האלוהים, כל אחד עם האלוהים שלו. יש הרבה מערכות יחסים. והמערכת היחסים הכי טובה שיש זה מערכת יחסים בריאה שהיא אמינה קודם כל, שמבוססת על אמון, על פתיחות, על אהבה אחד לשני, לתת ולהעניק, על עזרה אחד לשני. אני לדוגמה, אני וחן, אשתי, אנחנו כמו סולם. היא עולה והיא נותנת לי יד ומעלה אותי, וככה אני עולה, נותן היד ומעלה אותה, ותומכים אחד בשני. יש לך דוגמה? כן, יש לי דוגמה. בקטע של, נגיד, המוזיקה שלי, שאני חזרתי לעסוק במוזיקה, ולא היה לי פשוט לחזור לכל זה, אז היא נתנה לי את הפוש הזה. היה תקופה שקצת עצרתי מהמוזיקה, בניסויים שלי, קצת יצאתי מהקטע של המוזיקה. למה? לא יודע, זה לא התאים שם. בניסויים הקודמים אתה מתכוון? בניסויים הקודמים. כי פשוט איבדת את עצמך כולל המוזיקה. כן, משהו כזה. אני מאוד מזדהה עם זה, כן. וכשהכרתי אתכן והבינה שאני מוזיקאי בנשמה וזה מה שנועדתי לעשות, היא נתנה לי ועד היום, היא נתנה לי את הפוש הזה לחזור לעסוק במוזיקה, להיות מפיק מוזיקלי, לנגן חזרה וכל זה, והיא הרימה אותי. לצד שני, במשברים שהיא חפתה, אני מרים אותה. וככה אנחנו כל הזמן הולכים ומרימים אחד את השני ותומכים אחד בשני, וגם הולכים ביחד. עוברים את הדברים שלנו ביחד. איזה מדהים. כן, האמת היא אין דברים כאלה. איזה יופי. טפו טפו בלי עינה. השיר הבא שהקלטנו זה שיר שנקרא אז חיוורון. בעצם אין לו שם, המילים שלו של אלתרמן. הלחן של שמואל חזי, שם במה סני הייז. זיכרונו לברכה, הוא נפטר לפני כמה שנים. עשיתי איתו הרבה מוזיקה, הייתה לי מערכת יחסים מאוד ארוכה איתו. חיינו בהולנד 3 שנים, חיינו מלנגן ולשיר ברחוב. וזה היה חוויה מדהימה, כאילו לא היה חסר לי כלום, לא הייתי רחוקה מלהיות הומלסית או משהו כזה. פשוט הרעיפו עליי אהבה וכסף, וזה היה פשוט חוויה מדהימה. ואחד מהשירים שככה יצאו באלבום שכתבתי ביחד עם שמואל חזי, דרך אגב הוא כתב לחנים לפני שהכרנו, ואני כתבתי מילים ופשוט התלבשו אחד בתוך השני, כאילו הם נוצרו להיות. ואז חיוורון זה אחד מהשירים האלה, הוא כתב את הלחן, הוא גם מנגן פה בגיטרה, ואני גאה מאוד להשמיע לך את השיר הזה. אני מקווה שבהמשך נעשה לו עיבוד ככה מקצועי. באהבה גדולה, ואני מאוד אשמח לשמוע את השיר הזה. כן, איזה כיף. אז אני אבצע לך אותו ככה בכיף, ואני מקווה שתאהב. אז חיוורון גדול העיר, את הרחובות והשווקים עמד נטוי על פני העיר,
נחשול שמיים ירוקים. המדרכות שטפו לאט, ממול מלות מלוחשות, שבויות ברחש מרושת של מבטים ושל פגישות. אל תכבי את העבר, לאור יחיד כה אם לא הייתה זאת אהבה, היה זה ערב סתיו יפה. אל ירך עודו נכנס, עם קובץ שיער ואביב, עודו משאיר בכל פנס את אפרוחיו המבהיבים. אל תכבי את העבר, לאור יחיד כה ואפל. אם לא הייתה זאת אהבה, היה זה ערב סתיו יפה. אל תכבי את העבר, לאור יחיד כה ואפל. אל תכבי את העבר, אל תכבי את העבר. גבריאלה משדרת בתדר אהבה. אתם מאזינים לגבריאלה משדרת בתדר אהבה. תקשיבי, את מדהימה. וואו, באמת זה תודה. השיר עצמו הוא מדהים. עכשיו, התפקיד של החליל, והגיטרה הקלאסית שהוא מנגן שם, תקשיבי, אין דברים כאלה. זה בדיוק מה שהתכוונתי, לנגן מלודיה, מנגינה יפה. הוא יכול להרביץ שם בקלות איזשהו פלמנקו ספרדים טרף, אבל לא, הוא מנגן כל כך יפה את הגיטרה הקלאסית, כן, ואת שרה כל כך יפה. תודה רבה, וואו, וואו, אלופה, איזה באמת כיף. מדהים אותם מרגש, אני באמת אשמח שנעבוד ביחד ונעשה לו עיבוד חדש, אבל נצטרך איכשהו להתמקד במקור, לא ללכת יותר מדי, נכון. כי אתם מעבירים שם רגש שנצטרך לשמור עליו. נכון, יש שם איזושהי אותנטיות מאוד עדינה שרק בידיים שלך אני יכולה לשים דבר כזה.
תודה. לכבוד זה יהיה לי. תודה, גם לי זה יהיה כבוד. איזה יופי, תודה רבה רבה. בכיף, באהבה גדולה. חמוד. מה אתה עושה היום, רן? אז יש לי אולפן הקלטות, שנקרא אולפני קפטן ג'ק. איזה יופי של שם. אולפני קפטן ג'ק. ואני עושה שם הפקות. יש לי זמרים שבאים להקליט אצלי, עושים אצלי הפקות, תקליטים, כמה זמרים טובים ומוכשרים. אני די עסוק, באמת אבל עסוק. כמעט כל יום יש הקלטה, לא, מה זה כמעט? כל יום יש לי הקלטה. כן ירבו. אמן. ואני עושה שם את ההפקות שלי ואת ההקלטות שלי. ובנוסף, אני חבר בלהקת הרפפור, שאנחנו עובדים על אלבום, והם פה ושם מופיעים וזה. וזהו, ונהנה מהחיים. אתם מופיעים בקרוב? אנחנו נופיע בנובמבר בבר גיורא. מעולה, אז אנחנו נעדכן. בטח שאנחנו נעדכן. נעדכן מתי, בטח כולם ממש מצפים לזה. ומה התוכניות ככה לעתיד? מה החלומות? להופיע לא יודע, חלומות לעתיד, לא יודע, לעבוד עם פול מקרטני. לא, האמת היא שאני לא צוחק. אני צוחקת רק בגלל שזה כל כך נחמד ויפה, אבל ממש לא צוחקת על החלום, אני מאמינה שהכל אפשרי. לא, באמת לא. אני עובד, בלי שום קשר להפקות שלי, שאני עושה לזמרים וזה, שבאים אליי, ועם הלהקה, אני עובד גם על אלבום שלי, ושם היו כמה שירים של גרי גם. ובין היתר שיר קפטן ג'ק, שהוא יהיה משולב איכשהו. רק שנייה כפרה עליך. שמע עלינו חבר. הפסקת? אז בין היתר, בין העבודות שאני עושה, ההפקות וכל זה, הלהקה וזה, אני גם עובד על אלבום שלי, שיהיה בו גם שירים שלי, וגם שירים של גרי, שאני מחדש, לאו דווקא שירים ידועים, רוח סתיו יהיה אחד מהם, וקפטן ג'ק יהיה אחד מהם, עכשיו לא דווקא דברים ידועים. קפטן ג'ק, בהקשר לפול מקרטני, אני עושה בשילוב עם Get Back, של הביטלס. וואו. כן. הקצב של... ג'ורג'ה ווזנל, אז במקום בספינה מתפוררת, הרחק מכל עולם, ואז במקום Get Back, אז זה קפטן ג'ק, קפטן ג'ק. איזה גדול. ואין לי שום בעיה שפול מקרטני יתבע אותי על זכויות יוצרים, אולי זה תהיה הדרך לפגוש אותו בבית המשפט, ולחוץ לו את ידו, לנשק את רגליים ולהגיד לו תודה. אולי יגיד לי, בוא תפיק את האלבום מלבש שלי. לדעתי ככה זאת הדרך הכי טובה. יכול להיות. יפה מאוד. אז הרבה בהצלחה, אני ממש מחכה ומצפה לאלבום הזה. מתי הוא אמור לצאת? הוא עכשיו נמצא בהקלטות. כשאני מוצא את הזמן, אני באמת עמוס בעבודה. באמת יש לי המון עבודה באולפן, כל יום אני עובד. פוטפו, ברוך השם. נכון, תודה. וכשאני מוצא את הזמן שיש לי ככה פנוי, אז אני יושב ומקליט עוד אקורד. כי מעבר לזה אין לי זמן, יש לי כל פעם זמן להקליט רק אקורד אחד. סתם. אבל אני מוצא את הזמן כל פעם ככה קצת להתעסק בזה ולהקליט. איזה כיף. אז תודה רבה רבה שהיית בתוכנית שלי. תודה על האירוח, היה לי מדהים ונעים ומרגש. אני נורא שמחה. כיף לא נורמלי, באמת. תודה רבה, זכות גדולה. תודה רבה, זכות גדולה גם לי. תודה. באמת, באמת. ואני מצפה באמת שנעבוד ביחד. אני גם, אני מחכה לזה בקוצר רוח. יהיה כיף, ויהיו תוצאות טובות. נכון, חכו להמשך. יס. אז תודה רבה שהייתם איתנו. ולהתראות. נתראה בשמחות, שיהיה לנו רק שמחות ורק דברים טובים במדינה שלנו. אמן, אמן, אמן. שלא נדע צער. אמן. כך קורה. ביי ביי. גבריאלה משדרת בתדר אהבה. אתם מאזינים לגבריאלה משדרת בתדר אהבה.